אלוהינו עמנו כאשר היה עם אבותינו אל יעזבנו ואל ישנו הושיע את עמך וברך את חלקך ומנסה מדבר ומצרעון ויאמר משה קום אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מדבריך קום אדוני במנוחתך תקם עוזרך ברוך המקום שנתן תורה לעמו ישראל ברוך אשרי העם שקראו אשרי העם שאדוני אלוהיו גדלו לאדוני איתי ולרוממה ולרוממה שמו יחדם רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו קדושו רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו לקדשו כי קדוש אדוני אלוהינו וקדוש כאדוני כי אין בלתך מצור וצור כאלוהינו כאלוהיו אדוני ומצור זולתי אלוהינו תורה ציוונו שמו אשר תהילת יעקב וחיים למחזיקים ורוחיה מאושר ואחיה תחנוע וכל לימודיה שלום שלום ותורתך ואל עמו מכשול אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום שם אדוני יקרא קודם לבנו קודם עוז לאלוהים ותנו כבוד לתורה וזאת התורה מה בנינו כל החוסים בו אלה תולדות תורת אמת נתן לנו תורת אמת נתן לנו תורת אמת נתן לנו ברוך אשר בחר בנו בכבוד עמוד 698 זה יעזור ויגן לי כל הכל לכם ולמאמן על כולם ופקודו אלינו תנו כבוד לתורה יעמוד זבולון חיים לקרוא בתורה בכבוד ואתם מחכים אדוני אלוהיכם חיים כולכם היום אין לנו כהן מקום כהן ברוך אדוני המבורך ברוך אתה אדוני במלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה ואלה תולדות יצחק בן אברהם אברהם הוליד את יצחק ויצחק בן 40 שנה וקחתו את רבקה בת בתואל הארמי מפדן ארם אחות לבן הארמי לא נאישה ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרה היא ויעתר לו אדוני ותער רבקה אשתו ויתרוצצו הבנים בקרבה ותאמר אם כן למה זה אנוכי
ותלך לדרוש את אדוני. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת ופעלה נמצא בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. משמרות רב יצחק ומסורות דוד שמעו יברך את זבולון בן חיים בעבור שעלה לכל המקום לחבר התורה לרבות שמברך את חמתו ואשתו ואת גיסו מברך את כל המשפחה מברך את בניו מברך את חתנו במצווה שם שזכה למצוות כך יזכה לחורבן מעשים טובים מברך את כל המתפללים משחת הקדוש ברוך הוא ייתן את כל משעות ליבון טובה ויעזור לו בהצגה ובשוקה וכן רצון ולומר אמן. יעמוד נעים רוני בן סלח לקרוא בתורה בכבוד. השם עמכם. ברכו את אדוני המבורך. ברוך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ויאמר אדוני אלה שני גויים בבטנך ושני לאומים ממאייך יפרדו ולאום מלאום יאמץ ורבי אבות צעיר וימלאו ימיה ללדת והנה תומים בבטנה ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער ויקראו שמו עשרה ואחרי כן יצא אחיו וידעו חסד בעקב עשיו ויקרא שמו יעקב ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וכל העולם נתן בתוכנו. אתה אדוני נותן התורה. אמן. אשרי ישראל אלוהים וסוף חובץ מאוד המרחם הרחם הכל בטוב ויחוס ואחמון לא יפתר בשם טוב מן העולם סלח בן דינה רוח אדוני נאמר גן עדן ובכל בני ישראל שומעים ממנו בכך ובזכות וכן יהיה רצון שהיום בערב זה הזכרה של ה-11 חודש שלו. מי שברך אדוני יצחק יעקב ושמעון ושלמה הוא יברך את נעים רוני בן סלח בעבור שעלה לכל המקום לחור התורה לרבות שמזכיר על נשמת אביו ומברך את אמו ואחיותיו ברפואה שלמה מברך את כל משפחתו מברך את חתנה במצווה שם שזכה למצוות כך יזכה לחורבן מעשים טובים מברך כל הקהל הקדוש עושה ומתנדש 3 פעמים חי לכבוד התורה נזכר זה הקדוש ברוך הוא ישמרם ועצם קודש ונשתכם חנה וישלח לו ברכה וצחק ומסעדיו ויתן לו את כל משעות ליבו דבר וכן רצון ולומר אמן. יעמוד חתן במצווה זיו בן זבולון ואליס לקרוא בתורה בכבוד. בכבוד, שימה טוב ומזל טוב ומזל טוב ושימה טוב מזל טוב ושימה טוב ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. בגדולו נערים ועשיו איש יודע צעיר איש שדה ויעקב איש תם יושב עולים ויהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו
ורבקה אוהבת את יעקב, ויזד יעקב נזיר, ויבוא עשיו מן השדה, והוא עייף. ויאמר עשיו אל יעקב, הליטני נא מן האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. ויאמר יעקב, נכרח היום את בכורותיך לי. ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? ויאמר יעקב, השבה לי כיום, וישבה לו וימכור את בכורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ואכל ויש ויקום והלך, ויבז עשיו את בכורתו, את הבכורה. ויהי רעב בארץ מלבד הרעב הראשון אשר היה בימי אברהם, וילך יצחק אל אבימלך מלך פלישתים גרר, וירא אליו אדוני, ויאמר אל תרד מצרימה, שכון בארץ אשר אמר אליך, גור בארץ הזאת, ויהיה עמך ואברכך, כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האל, והקימו אותי את השבוע אשר נשבעתי לאברהם אביך, והרביתי את זרעך ככוכבי השמיים, ונתתי לזרעך את כל הארצות האל, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. כאשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי, מצוותיי, חוקותיי ותורותיי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני גדל והתקדש שמי רבה, נברא כי רוצים וימליך מלכותי ויצמח פה קנה וקרב ושיחד נכון ויום נכון ופעיל לכל בית ישראל ותלה ובזמן קריב ואמרו יתברר וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שבט וקדושה וירבו הנה זכו על מתמתיו שירתה השבחתה וחמתה נאמירם בעלמה ואמרו אמן. ויברך את זיו בן זבולון ועליף בעבור שעלה לכל המקום לכל תורה לכבוד שמברך את אביו ואמו, מברך את סבתו, מברך את דודו, מברך את כל משפחתו, מברך את כל קהל הקדוש הזה, מישכה זה הקדוש ברוך הוא ישמרהו ואתם כל צרה וצקם כל נציג המחלה, וישלח לו ברכה והצלחה בלימודיו, וייתן לו את כל משעות ליבו טובה, וכשם שזכה למצוות כך יזכה לחופה ומעשים טובים וכן יהי רצון ונאמר אמן. מתנדב 3 פעמים חי לכבוד התורה. חזק וברוך. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. ברוך שפטרני מראשו של זה.
עמוד 159 ממשיכים את הסרבי. יחסכנו עלינו כאשר חנו למה שמש בביתך ודרך הסדה שלנו כמה שהעם שאמונה אלא תן לנו חנו וברכה שלנו לכל וברכי קבלה שלנו עולם בעת ולא לנו וזאתה לנו דבר שמו מעצמות חיים לא לקבול יותר מכנו למעלה חסר עושה לקבול וחסר עושה לקבול עסקת חיים לכל מקום ולכפיים וחסר טוב אנו על כל עם כל עשר נוכנו את מעשר כך חסר הכל גבול מלכות היו וברכי לנו דם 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 מלכותו מלכות חמכות כל היום שתך בכל דום ודום עושה לכנו לכל אופן וזה כל מפני חולה חסר ומנתום תן להם תוכנה ואיתם ותלתי ידינו עושה לכם ברצון צדיק כנראה בכל העם חסר ומעשה ומעלה כל פעם חושב ומעבד יוצא ויעשה שעתן שלושים ועולמות ועולמות כל השם שתהיה לנו ידבר פיו ויקום עשה ושלום בעת ולא מלכים ואתם היום אלינו יחצר ולשם ושם יכול לראות מה ניצול בגלותם ולכי אשר עליך ולא אשר שמתי בפיך למה שפיך פזרח וזרע זרח אמרנו מעט אמרנו מעט הגדול ששבתנו ישראל וקרזל זה ואמר